טוב, בסדר, רבותיי, עכשיו לסיפור הבא. בבוקר 7 באוקטובר, כשהמדינה והצבא היו עדיין בהלם ולא העריכו את עוצמת האירוע, יצא איקס עם דרגות מזויפות של סרן, 2 מכשירי טלפון נייד ותוכנית מסודרת עם הפנים דרומה, היעד פיקוד דרום. הוא הגיע אל הדיונים והמקומות הרגישים והסודיים ביותר של המלחמה, תעד, עקלי, צילם, מרגל לכל עניין ודבר. הוא מואשם בריגול חמור, אבל כתב האישום דל עד כדי מבוכה. מנסים לארגן לו נתיב בריחה פסיכיאטרי כדי לקבור את הפרשה. רק בשבועיים האחרונים, למשל, נחשפנו לרשת ריגול לטובת איראן. שם פורסמו השמות, המעשים, בניגוד לאירוע המוזר הזה. כוחות אדירים, בעלי אג'נדות, פועלים מאחורי הקלעים להנמיך את הפרשה. לצערי, לא ניתן לפרסם את כל החומר, חבל מאוד, הוא מטריד מאוד, אבל בכל זאת, הנה הכתבה שלנו. מכל כיוון שלא מסתכלים על זה, זה מריח לא טוב. זה מריח רע. החשדות איתם הוא הגיע לבית המשפט מלכתחילה, הם חשדות שעבירות שדינם מוות. בוקר 7 באוקטובר, סגן איקס יוצא מביתו שבמרכז, עונה דרגות סרן מזויפות ויוצא דרומה לכיוון אוגדת עזה. זה סימן השאלה הכי גדול. למי העברת את המידע ולמה? אני טוען שהסיפור הזה הוא הרבה יותר ממה שהוא מוצג. הדרום תחת מתקפה רצחנית. קיבוצים, יישובים, בסיסים צבאיים. בצהל הבלבול נוראי. אין תמונת מצב אמיתית. אבל הסגן המתחזה, זה שלא היה כמה שנים טובות במילואים, כבר יודע לאן פניו מועדות ומה הוא רוצה. סוכן, הוא צריך להיות מניפולטיבי. הוא צריך להיות מאוד חכם, הוא צריך להיות אינטליגנט, הוא צריך להיות אמיץ. מצויד בתוכנית, בשני מכשירי טלפון וברישיון נהיגה, מצליח איקס לחדור לאוגדת עזה. מפעיל מחפש אצל סוכן, בראש ובראשונה, נגישות. יש משהו שרוצים להשיג, מחפשים את האדם שיכול להגיע ולבצע את המשימה. באוגדה הוא מציג את עצמו כקצין מיחידה מיוחדת, שזה שקר כמובן. איקס מצליח להשתתף בערכות מצב באגף המבצעים, עוסק בסטטוס של גיוס כוחות וגם בבעיות תקשוב. המידע שהוא אסף הוא מידע שעשוי היה לשנות את פני התמרון הקרקעי ואף את ביטחונה של מדינת ישראל ושל החטופים ושל בכירים מאוד מאוד בחמאס. בערב, כשמדינת ישראל הלומה ומדממת, מחבלים עוד שורצים במקומות בארץ, הצבא עדיין בהלם, טרם ספרנו את המתים והחטופים, נוסע איקס הביתה למרכז הארץ. כאשר קיבלתי את המידע בהתחלה, האנשים היו ראשית מאוד מפוחדים, באמת פחד אמיתי, ושנית, ההנחיות שהם קיבלו, לא הייתם, לא ראיתם, לא שמעתם. למחרת 8 באוקטובר מתייצב איקס באוגדת עזה. שוב הוא חמוש בשני טלפונים. הוא מצלם חיילים, מתעד מסקי מחשב רגישים. למה? עבור מי? לאיזו מטרה? מכתב האישום הוא מואשם בריגול חמור, אבל לא כתוב מי שלח אותו. אתה משוכנע שמישהו שלח אותו? אני משוכנע שמישהו שלח אותו, ואני גם משוכנע ששירות ביטחון כללי יודע מי שלח אותו. מסיבה אחת פשוטה. שירות ביטחון כללי, בחוץ'י כזה, הפעלה כזו חובבנית, פורם את העניין הזה ב10 שניות. הוא לוקח את המכשירי טלפון, והוא מיד מצליב אותה עם כל מאגרי המידע, לצד אם הוא חוקר אותו בחקירה, שמה שנקרא חקירת צורך, שחוקרים במקרים האלו, החשוד מיד מודה. במהלך היום פוגש איקס קצין בכיר, הוא מבקש ממנו שישלח אותו לפיקוד הדרום. הקצין מסרב כמובן, מתעלם ממנו. איקס נחוש להגיע לפיקוד הדרום, הוא פוגש את סגן אלוף א', מבקש ממנו טרמפ לפיקוד הדרום. סגן אלוף א' טוען היום שאין לו כל היכרות מוקדמת עם איקס. הוא מסיע אותו לפיקוד הדרום. שם הוא מכנה את הרכב בחניון ציבורי מחוץ לפיקוד. על פי כתב האישום, סעיף 10, השניים הגיעו ב-15:45 לערך, בכניסה הציג הנאשם רישיון נהיגה, וסגן אלוף א' הציג תעודת קצין. הם נכנסו יחד, כך כתב האישום. סגן האלוף טוען היום שהם לא נכנסו יחד, שאין לו כל קשר לכניסה של איקס. אני מציינת עוד שהסגן אלוף הוא עד מטעם התביעה נגד איקס.
אני חושבת שסגן אלוף הזה היה משוטה, אני לא חושבת שהוא עשה את זה בכוונה. ייתכן. שמישהו ביקש ממנו אולי. ייתכן, אבל משוטה זה אומר שאתה עושה פעולה שאתה חושב שהיא בסדר, בלי לדעת מי עומד מאחוריה. פה אותו סגן אלוף הכניס קצין שהוא לא סרן. אבל הוא לא ידע שהוא לא סרן. אבל למה אין לו תעודת קצין? אולי הוא חשב שבכאוס הזה של 7 באוקטובר הוא לא הספיק להצטייד בתעודת קצין. כן, אני... יש נסיבות מקלות. כן, יש גם... אני פחות מאמין בצירופי מקרים. אני חושב שדברים לא קורים סתם. מאותו הרגע החל המסע המתוחכם של איקס. מסע רמייה מסוכן שלא כל פרטיו המטלטלים מופיעים בכתב האישום. הנחת העבודה שלי היא שכל מה שנאמר שם מההתחלה ועד הסוף הוא שקר מהונדס. זה כתב אישום של מי שגונב מסטיק במקולת. אני לא מבין את הממסד, גם לא את היועצת המשפטית לממשלה. אני גם לא מבין למה להב 433 נשלחו לאיים על חבר הכנסת אלמוג כהן. ביום שהודיעו לי שנפתחת נגדי חקירה, ידעתי שאני פה עליתי על משהו. זה נקרא אצלנו בעגה מקצועית הקש בגג. הם בעצם מורים לך, אותם ארגונים, תשים לב, אתה דורך לנו על הפצעים. איקס שרת בצבא ביחידה מסוימת. מדובר בבן אדם ובחור מתוחכם מאוד, חכם, פיקח מאוד. בחמש השנים שלפני טבח אוקטובר לא נקרא איקס לשירות מילואים, וגם קודם לכן רק ליומיים. למעשה, בפועל איקס נפלט ממעגל המילואים. אני ראיתי את התמונה הזאת שדובר משרד הביטחון פרסם אותה באחד הימים הראשונים ללחימה, וראיתי אותו וזיהיתי אותו וצחקתי נורא. למה צחקתי נורא? אחד, אמרתי, אני יודע שהוא לא סרן, אני יודע שהוא לא משרת במילואים. כמובן שזה נוח מאוד וקל מאוד להשיג את אותם דרגות, אבל אולי זה הדבר... איפה הוא השיג את זה באותו רגע? קצין בכיר בפיקוד הדרום מזהה את פניו של איקס מעבר, אולי לכן לא חושד בו. כל ההתנהלות שמה, של הנגישות שהוא פיתח לעצמו, מעוררת אצלי תהייה האם לא היו אחרים שסללו לו את הדרך. איקס מסתובב עם מסמכים שאותם השיג בעורמה ובשקר, וטוען לכאורה שהוא מקים תא מיוחד למטרות הלחימה. כלום בעברו הצבאי לא הכשיר אותו להקים תא שכזה. זה תא מאוד מיוחד שיש בו יכולות הכי אסטרטגיות שיש למדינת ישראל. איקס מצליח לשכנע קצין בכיר בפיקוד שיש לו משאבים ויכולות להתמודד עם אתגרים מבצעיים. הוא מגיע אל הרלה של אותו קצין, שם הוא מקבל כתב מינוי על שם סרן במיל, שממונה לקמבץ משימות ומבצעים מיוחדים בפיקוד הדרום. למעשה הוא משתה ברלה של הקצין הבכיר, הוא מקבל כתב מינוי מטורף. אני מנסה לחשוב רגע על הרלש, כאילו, איך אתה מקבל אותו כאסטנציה בכלל לדבר איתך על דבר כזה? אם היה אלוף משנה מילא, סרן שאף אחד לא מכיר אותו? מדובר בתא מבצעי ברמה גבוהה שמשתמש ביחידות מיוחדות למבצעים מיוחדים. אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם יש לו את העבר הצבאי המתאים, הנדרש כדי להקים את... ואת הדרגה הנדרשת כדי להקים תא כזה? תראי, בתור אחד שהתעסק קצת בעולם המבצעים מיוחדים, אני יכול לבוא ולהגיד שאחד, אין לו את ההכשרה. שתיים, אין לו את הסמכות. שלוש, אין לו את העבר, כאילו, כל מה שהוא עשה בצבא, אין לו קשר לניהול מבצעים, אפילו ניהול חמל. הדבר הזה הוא תהליך שמישהו היה צריך להוביל אותו בו. להוביל אותו באף, להגיד אותו, תפנה אליו, ואז תפנה אליו. להפעיל אותו. להפעיל אותו לחלוטין. אחרת אין סיכוי שמיום צריכים לפתוח כזה תא, או לקבל כזה כתב מינוי. יתרה מזו, מי קנו ממנו את הלוקש הזה? נניח שהיה כאוס ובלבול. עדיין זה היה צריך לדרוך את כל המערכת. אגב, גם הכתב מינוי הוא מורחב ביתר סט. לתת לו סמכויות לתת יתר. לתת לו מרחב עבודה וגמישות כדי להביא את מישהו רוצה פנימה לתוך התהליך המאוד מאוד מסוכן של תא מיוחדים בתוך פיקוד דרום במלחמה. האירוע הזה של האישור הוא בלתי סביר בעליל. הוא למד משפטים באוניברסיטה. את ההתמחות שלו כעורך דין עשה במשרד היועץ המשפטי לממשלה בתחום הכלכלי. אבל איקס לא עסק במשפטים. הוא היה מחובר למיזם בינלאומי שלכאורה קשור עם ארגוני זכויות אדם בחו"ל. טיסות לשוויץ, לאוקראינה, כסף, הרבה קשרים. גם בישראל היה קשור באופן מסוים בקבוצות חברתיות פעילות. ב-11 באוקטובר, 4 ימים לאחר הטבח, הוא מגייס לכאורה אזרחים לתא שהקים. טייס F-16 שכבר לא פעיל,
ורש חפש לשעבר. הוא מכניס אותם בחזב לפיקוד כשהוא טוען בשינגימל שהם חיילים. הם משתפים פעולה עם השקר. גם בפיקוד הוא מפגיש אותם עם גורם צבאי וטוען שהם חיילים. השניים לא אומרים שמדובר בבלוף. חלקם באירוע לא מוסבר בכתב האישום, משותים, למה שיתפו פעולה. איקס משתף אותם בסודי הסודות המוכמנים. למה? יתרה מזו, איקס ייצר מצג שווא שקצין האגם של הפיקוד מגבה כל פעולה שלו. איך זה קרה? משום מה אין פירוט בכתב האישום. קצין אגם בפיקוד הוא כמעט כל יכול. הוא כמעט כל יכול. הוא יכול לקבל כל החלטה שהוא רוצה. זאת אומרת, יכול להיות שיש מסמכים שעדיין מסתובבים, ואנחנו בכלל לא יודעים עליהם. כשהוא נתפס על ידי המשטרה והשב"כ, טען איקס שהייתה לו כוונה לעשות משהו טוב. אבל כשהחוקרים ביקשו ממנו לפתוח את שני מכשירי הטלפון שלו, הוא סירב לפתוח את הקודים. כך הוכח בהערכת המעצר שלו. אני או את או החבר'ה פה יעצרו באיזושהי אשמה. לא עשינו כלום, אגב, תפתחו, תראו מה שאתם רוצים. אנחנו הרי נרצה להוכיח לחוקרים שאנחנו חפים מפשע. ובעצם זה שאתה מסרב לפתוח את הטלפון, אתה מגן, על מי אתה מגן? החוקרים פרצו את הטלפונים שלו והלסת שלהם נשמטה. לא פלא שהחשדות הראשונים נגדו היו ריגול לטובת האויב. מי אוסף חומרים שכאלה בזמן מלחמה? ברגע שבשבק מבינים שהוא לא ריגל באופן ישיר עבור האויב ומבינים למי העביר מידע, הסיפור מקבל תפנית. כבר בהערכת המעצר הראשונה נקבע שלא היה לאיקס כל עבר פסיכיאטרי. מכיר אותו מצוין, יש לי שעות רבות איתו, נגיד את זה ככה, גם צריך להבין. אני ריאנתי אותו, את אותו בחור, אני לפני שריאנתי אותו התייעצתי עם מפקדיו הקודמים, ולפני כן התגייס ליחידה גם כן שדורשת גיבוש, במסגרת הגיבוש הזה פסיכולוג מראיין אותך. אחר כך בהמשך הוא התגיע לעוד יחידה שבמסגרת היחידה הזאת גם כן פסיכולוג מראיין אותך. מעולם לא עלה שום דבר, דבר וחצי דבר בעניין העניין נפשי כזה או אחר. ההפך, ממש הוא הנכון, מדובר בבן אדם ובחור מתוחכם מאוד, חכם, פיקח מאוד. אבל יש מי שפעלו ופועלים נמרצות לייצר מצג, לתדרך, כאילו שמדובר בפסיכי. אפילו מארגנים לו בדיקה פסיכיאטרית באמצעות זום. הבדיקה המקובלת היא בבדיקה פרונטלית. חוסים חלק מהבדיקות גם מרחוק. אם הבודק מתרשם שהוא יכול להסתפק בבדיקה היחידה והוא לא צריך הסתכלות, אז זה מספיק לו. אני יותר מקבל את חוות דעת מפקדו. למה? בצבא, ואני מניסיון כמפקד, כמות הזמן שאתה מבלה עם הפקוד שלך, כולל להגיע איתו למצבי קיצון, מבצעים, שעות על גבי שעות, אתה יכול להעיד על אופיו והאם הוא שפוי או לא, הרבה יותר טוב מפסיכיאטר שבודק אותו בזום. כמובן שזה נתיב מסוכן שבאמצעותו אפשר לקבור את האמת. בדיקה פסיכיאטרית נועדה למנוע דיון הוכחות שהדברים לא יצאו לאור. המסלול הזה של האי שפיות הוא המסלול הטוב ביותר לכולם, במרכאות. מפני שהמערכת מושתקת ושקטה, מפני שהאירוע לא יוצא מכלל שליטה, כי ברגע שהוא פסיכי, כביכול, לכאורה, זה מוגדר גבולות גזרה מאוד ברורים שאליהם הציבור מתייחס בהתאם. מעבר לכך, רשת פרשיות הריגול המטלטלות לטובת איראן נחשפו בגדול עם הודעות מסודרות של השבק והמשטרה. שלום לכם וערב טוב. אלו פרשות הריגול מהחמורות ביותר שנחקרו כאן. שבעה אזרחים ישראלים חשודים שפעלו כסוכנים בשירות איראן. כאן, בפרשת האסיר איקס, הכל מושחר, מצונזר, כתב האישום מסתיר ולא מפרט. הוא נתפס למשל עם שתי מחברות מפוצצות במידע, לא רק עם שני טלפונים. אחת המחברות נעלמה באורח פלא. למה? על מי מחפים? זה מה שאמרה לנו עורכת הדין שייצגה אותו בתחילת הפרשה. האם יש אנשים שהוא העביר להם מידע שכשניפגש בשם שלהם חלק מאיתנו יכירו אותם? מעניין. איקס העביר את המידעים המטורפים שאסף לאזרחים ולאנשי צבא. למה? גורם שנחשף אל איקס לאחר המעצר שלו טוען בתוקף ומתנהג כמו סוכן ומרגל. גורמים עם אג'נדה וגורמים בעלי השפעה, כוח וכסף ואינטרסים מערבבים בפרשה, מנסים לגמד אותה, לייצר באמצעות גורמים בתקשורת מצג שווא כאילו אין כאן ריגול חמור.
אם זה סתם היה סיפור, לא היו משקיעים כל כך הרבה משאבים בלנסות להסתיר ולהקטין אותו. זכות הציבור לדעת. זכות הציבור לדעת. מצטרף אלינו עורך הדין אבי אמירם, אתה לא קשור לפרשה הזו, אתה אלוף משנה במיל, טיפלת באירועים. קודם כל, הסיפור הזה, אני אלך לזווית מסוימת פה, כי יש פה שאלות כבדות משקל שצפות פה, ואין הסבר רגיוני שפותר את השאלות האלה. האם אתה מכיר סיטואציה שבה בודקים אדם במצב כזה, בבדיקה פסיכיאטרית בזום, וזה יכול להיות איזה מין, כדי לדעת שבדיעבד אז הוא לא היה שפוי כשהוא עשה את המקרה הזה? חד משמעית לא. כשהיינו ילדים, איך אומרים, דקלמנו את להקת כברת, שמדברים שם על לומדים שחייה בהתכתבות. אצל מציל ידוע, תוך שניות נכנס ידוע. לים. עכשיו אני אומר ככה, רבותיי. אנחנו מדברים על בדיקה פסיכיאטרית. הבדיקה הפסיכיאטרית היא קודם כל, ובראש ובראשונה, חייבת להיות פרונטלית. זה אחד. לפני שמתחילים בכלל את הבדיקה הזאת, מבקשים חומרי רקע, לראות בכלל האם האיש הזה בכלל אי פעם סבל מאיזושהי הפרעה כזאת או אחרת, האם הוא טופל, האם הוא... התשובה היא לא. התשובה היא... אני אגיד לך איך אני יודעת, כי במערכת המצב הראשונה שלו, שהייתה חסויה כמובן, אבל אני יכולה להתייחס לנקודה הזאת, השבק וכולי, בדקו אם היה לו עבר פסיכיאטרי, והתשובה הייתה חד משמעית לא. אוקיי. נקודה. אז עד רבה ועד רבה, את רק מחזקת בעצם את הטענה, את העמדה שלי, שאני בא ואומר, בדיקה חייבת להיות פרונטלית. עכשיו, בסיטואציה שכזאת, שהיא עוד יותר מסובכת, לא רק בדיקה פרונטלית, אלא צריכים להצטרף לפסיכיאטר הזה, גם פסיכולוג קליני בכיר ועוד פסיכולוג ועובד סוציאלי. כלומר, אנחנו מדברים על צוות, פאנל של מומחים שצריכים בעצם לסרוק אותו במסרקות ברזל. אילתרו פה מהר מהר איזה משהו כדי... אני לא יודע אם האילתור הזה נועד כדי לגמד את עבירות שיוחסו לו בסופו של יום, זה פעם אחת. אני לא יודע אם זה דרך מילות בסופו של דבר מהאשמות החמורות. אנחנו רק יודעים דבר אחד, שעשו עם חסד הפרקליטות, עם סעיפי החיקוק שיוחסו לו, כך לפי הערכת... ריגול חמור, הוא מואשם בריגול חמור. ריגול חמור, יש ריגול חמור, יש הוצאת ידיעה סודית. העברת מידע לכאלה שאינם מורשים, זה גם. אנחנו מדברים על מאסר עולם, יש סיוע בזמן מלחמה שזה בכלל... גזר דין מוות בסופו של יום. הוא לא העביר לאויב. אני רק אומר, אז שוב פעם, אני רק אומר שמבחינת מה שמאפשרים לו כרגע או מה שמייחסים לו. עכשיו, אני אומר ככה, אני הצגתי ומייצג אנשים שמעלים טענות בנושא פסיכיאטריה. אני רוצה להגיד לך עכשיו, לא מזמן, התעסקתי בבית המשפט המחוזי, זה תיק שתלוי ועומד בבית המשפט העליון, טענה שלא הייתה אמורה לפתור את הנאשם לחלוטין מהעמדה לדין, 17 מומחים סרקו אותו במסרקות ברזל. דניאל עוקב, שאותו הצגתי, בוגר סיירת רימון המקורית, כן. אנחנו מדברים על שנות ה-70. אוקיי. 400 מבוקשים שחוסלו בשנה אחת, אריאל שרון, אלוף פיקוד דרום, מאיר דגן, מפקד יחידת רימון. האיש הזה, איך אומרים, סבל מטראומות, ממחלות קשות ביותר, 5 מומחים סרקו אותו, בדיקות משתי וערב. והוא עמד לדין. והוא עמד לדין. ברור. עכשיו, אני רק אומר עוד דבר אחד, ובזה אני מסיים. ישנה סוללה, סוללת בחינה שעושים לכל מועמד שטוען לכאורה להפרעות פסיכיאטריות. הסוללה הזאת היא לא ניתן לשקר בה. ולכן, כאשר מדברים על הבחנה שכזאת, רבותיי, לא, זה המדינה. כבוד לפסיכיאטריה. המדינה רצתה להגיע לזה, תבין. זה לא הוא בהכרח, עכשיו הוא רוצה להגיע לזה, כי הוא הבין את גודל ההסתבכות. המדינה רצתה להגיע לתוצאה הזאת כדי לקבור את האירוע. אז בואו נציג לך את המדינה במצב אחר. אשר דהן, זה שרצח את אלעזר אבו חצרה, הגיע עם חוות דעת מהבית חולים שבו הוא הושפז, שהוא לא כשיר לעמוד לדין. הפרקליטות התנגדה לחוות הדעת הזאת, מינו צוות, אוקיי. פאנל של מומחים, טוב. שבדק את העניין וקבע שהוא... בקיצור, החוק הוא מאוד גמיש.
חקרת, היית חוקר במשטרה, מיד אני באה אלייך, עורכת הדין מבינה. אני, קודם כל אני רוצה להגיד, וואו, אני עכשיו גיליתי דברים שלא ידעתי על הפרשה הזו. ועוד אי אפשר להגיד הכל. לפני שאני אומר את הדברים שלי, מחייבת חקירה ביחידה, ביחידת העילית הכי טובה שקיימת כיום, כדי לבדוק את הממצאים ששאלת פה בכתבה. יחד עם זאת, אני רוצה לומר דבר כזה. לסוגיית הטענה, וזה שלקחו אותו לבדיקה פסיכיאטרית בזום. אני 30 שנות שירות במערך החם, לא מכיר אירוע כזה. אמרתי, אולי יובל מלכה לא נתקל באירוע הזה. פניתי לפני השידור לחמישה חברים טובים שלי, כולם קציני החם מחוזיים, שכל השירות שלהם היו בתחום החקירות ובחקירות פשעים של ימ"רים. אוקיי. אף אחד לא מכיר אירוע כזה, וגם לא שמעו על אירוע כזה שנחקר, שמישהו נבדק בזום. גם כשבא כוחו של עצור שטוען לכך שהלקוח שלו צריך להיבדק בזום, סליחה, להיבדק פסיכיאטרי, הוא חייב להיבדק על ידי פסיכיאטר מחוזי. אוקיי. וגם אם המשטרה טוענת, וזה חייב באירועים של עבירות פשע, זה חייב לעשות באשפוז, באשפוז כפייה. אז רק אני אגיד עכשיו שהוא מאושפז בשירות בתי הסוהר, במחלקה לבריאות נפש, אני לא אגיד באיזה כלא. יש רק אחת כזו. טוב, יפה. אני חייב לומר עוד דבר שהוא חשוב. יש פסק דין באירוע הזה. קצר. אני חייב להגיד את זה. יש פסק דין באירוע הזה מתקופת הקורונה, שגברת הושפזה בכפייה, לא בעבירות פליות, אבל הושפזה בכפייה, והרופאים פחדו להגיע אליה, ועשו לה בזום את הבדיקה הפסיכיאטרית, ובית המשפט קבע. פגיעה בחוק יסוד. הוא אומר, לא מניעת חשוב. תוכחותו של אדם בהליך שבו נחרץ גורלו, פוגעת ביכולתו להתגונן. ומה אם היו טוענים אחרת? טוב. טוב, עורכת הדין עסקה בינה. כן. עבודה יפה. כן. בגדול, תראי, הסימני השאלה פה הם באמת, אי אפשר להתחיל אפילו לתחום אותם. וכל מה שקשור לסיפור הזה של להביא אדם לבדיקה פסיכיאטרית בזום, בשלבים מאוד מוקדמים, לפי מה שמתואר פה, לפי דברייך, לפי מה שפורסם, מה שכן אפשר לפרסם. אני שואלת, מי העלה על דעתו בכלל את הרעיון הזה של להביא אותו בפני בדיקת פסיכיאטר? והאירוע הזה, וזה היה עובר מתחת לרדאר, לולא חשפה את זה קטי, שלי טפיירו שלנו. ואז הם נכנסו למבוכה, ואז ניסו לסדר לו בדיקות בדיעבד. אי אפשר להכריז עליו פסיכי בדיעבד. מי העלה, זאת שאלה אחת מתוך מיני רבות שצריכה להדהד פה, מי העלה בכלל את הרעיון הזה? ואנחנו יודעים ששוב ושוב, איילה, שנייה ברשותך, תראי, כשמערכת אכיפת החוק למעשה גורמת לאובדן עוד יותר גדול של אמון של הציבור בה וביכולת שלה להגיע לחקר האמת ולייצרת מצג שכאילו יש כאן באמת דין אחר לחלוטין ופרוצדורה שונה וכמעט ותקדימית למעט מקרה אחד של קורונה, אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בעוד אירוע לצערי שככל הנראה יש כאן מה מסתירים? התגייסות להסתיר משהו, אנחנו לא נכנסתי לשום תיאוריות וכל הדברים נכון לעשות. דבקתי בעובדות, לצערי אי אפשר לספר את כל העובדות, הן עוד הרבה יותר חמורות. היה דבר אחד... לא, אנחנו חייבים להזדרז. גרישה ומורנו, שדיברת לא מעט, אז ניתן לך מעט זמן. אני פחות בקיא בעניינים האלה, אני כן יודע לומר דבר אחד, בתחום שאני עוסק בו, סיורים, הרצאות, מאמרים, יש לי הסבר מאוד מאוד ברור למה קרה מרגע שההתקפה התחילה. כאוס, בלגן, אובדן שליטה. יש לי הסבר מאוד מאוד ברור מהי הקונספציה, הייתי חלק ממנה. אין לי הסבר לשעות שקדמו לפלישה של חמאס. וזה חור אחד שחור גדול שלי יש, ואני מניח גם לאחרים יש, ורב הנסתר על הגלוי. טוב, וואו, משפט. כן. מורנו, אם לא דיברת מספיק, אז בבקשה. קודם כל, להזכיר לכולם שסגן איקס, שהתחזה לסרן איקס, לא התעורר בבוקר בברלין. הוא התעורר במדינת ישראל בשביל לאוקטובר, שלדעתי 98 או 100 אחוז, כולל בחירי צהל, לא יודעים מה קורה. הוא פתח בסט פעולות מרשימה ביותר. עכשיו, יש נסע פה דרומה עם דרגות מזויפות, עם שני פלאפונים, כתבה... היה נחוש ללכת, זה אני דבר... אני רגע אדבר על הכתבה כן. בכללותה. קודם כל, היא מעלה סימן שאלה אחד גדול, שמתחלק לכמה סימני שאלה דיברנו עליהם. וזה אומר to be continued. עכשיו, בעיניי זה כתב אישום. את הגשת פה כתב אישום בשם הציבור. הגשת כתב אישום שאומר להם, חברים, זה לא עובר בשקט.
או שאתם, אנחנו רוצים, למה אתם מסתירים מאיתנו? למה אתם מפעילים לחצים? אני אומר לכם על איילה חסון ועל אחרים. למה אתם לוקחים את אלמוג כהן ומפחידים אותו בכל מיני סיפורי סבתא? עכשיו, בואו, מה הסיפור? בואו תסבירו מה העניין. פרסמתם את השמות של כל המגיע. תנו את השם שלו, ממה אתם פוחדים? זה אין פגיעה. אם נדע את השם שלו, יש פה פגיעה בביטחון המדינה? לא. אז יש פה אירוע גדול, צריך לטפל. מה יותר חמור מבענונו שידענו עליו הכל? זה פעם אחת. פעם שנייה, הנושא הסתכלות. אנחנו מדברים פה על איזשהו אקווריום ציורי, שבו הוא נמצא תחת פיקוח של אנשי מקצוע, שבודקים אותו בציציות שלו, לראות אם בכלל יש איזשהו שמץ של טענה לפסיכיאטריה. המשך יבוא. הוא לא פסיכי, הוא שפוי, מתוחכם, שאף אחד לא יעבוד עלינו. אנחנו מבינים את התרגיל שנעשה פה. מה מסתירים? למה מסתירים? חלק מהתחכום זה הכניסה ל... אנחנו גולשים בזמן. גם של העליון וגם של מחוז. אוקיי. ממש נעשה את זה קצר מאוד. זה הפיגוע רצחני.